40% מהעובדים בארגון שלכם מחפשים עבודה ממש עכשיו באופן פעיל, ועוד 45% מגדירים את עצמם כפתוחים להצעות. אלה לפחות הנתונים של המחקרים על עולם העבודה של ימינו. בעצם האתגר הכי גדול היום של מנהלים זה שימור עובדים. אז מה חשוב שתעשו כבר היום כדי לשמר את העובדים הטובים אצלכם? הנה 6 פעולות שמאוד חשוב להקפיד עליהן. דבר ראשון, תקשיבו לעובדים שלכם. עובדים רוצים שיקשיבו להם, שישמעו את הדעות שלהם, את הרעיונות שלהם, את הצרכים שלהם. זה מה שגורם להם להרגיש משמעותיים. דבר שני, תנהיגו תרבות של משוב. אל תחכו לסוף השנה כדי לתת משוב. משוב בונה ומעצים, צריך להיות חלק בלתי נפרד מהתקשורת היומיומית שלכם. זה אחד הדברים החזקים בבניית מוטיבציה ובחיזוק המחוברות של העובדים. כל עובד רוצה להרגיש שרואים אותו ומעריכים אותו, אז כשבתקשורת היומיומית שלכם מול העובדים יש פרגון, יש הערכה, העובדים מרגישים שאתם רואים אותם, שאתם מוכירים תודה, וזה מה שבעצם מחבר אותם אליכם ולארגון. דבר שלישי, תדאגו להתפתחות המקצועית שלהם. אחת הציפיות העיקריות של עובדים היום זה שמקום העבודה יהווה עבורם כר של התפתחות, כר של למידה. תנו לעובדים שלכם הזדמנויות ללמוד, לצמוח, להתפתח. ההשקעה שלכם בהתפתחות שלהם זה השקעה בשימור שלהם. דבר רביעי, תייצרו סביבת עבודה חיובית. עובדים רוצים ליהנות בעבודה. סביבת עבודה שהיא תומכת ונעימה וחיובית היא קריטית לשימור עובדים. חשוב שתוודאו שיש אצלכם תרבות ארגונית שמקדמת שיתופי פעולה, שמקדמת אווירה נעימה. דבר חמישי, תהיו שקופים ותשתפו במידע. עובדים מרגישים מחויבים כשהם יודעים מה קורה בארגון. כשעובדים מבינים את החזון של הארגון, את המטרות שלו, הם מרגישים חלק ממשהו גדול, וזה רותם אותם, זה מחזק את המחוברות שלהם. שתפו אותם במידע ככל שאתם יכולים, תהיו שקופים איתם ותיצרו תחושת ביטחון. דבר שישי, תאזנו בין העבודה לחיים האישיים של העובדים. עובדים מאוד מאוד מעריכים ארגונים שיודעים לעשות את האיזון בין חיי העבודה לבין החיים הפרטיים. גמישות קטנה יכולה לעשות שינוי גדול. כשמבינים שהרוב הגדול של העובדים היום פוזל הצידה כמעט תמיד, ותמיד מחפש אפשרויות נחשקות יותר וטובות יותר, אז מבינים שיש חשיבות קריטית להשקיע בשש הפעולות האלה, כדי לשמר אצלכם את העובדים הטובים ביותר. הכנתי עבורכם סדרת סרטונים קצרה וממוקדת, שמדברת על כלים לחיזוק המחוברות הארגונית של העובדים שלכם, אז יש לכם פה למטה את הלינק כדי להירשם, ובכל מקרה אם אתם רוצים להתייעץ על הדרך הנכונה לשמר עובדים בארגון שלכם, אתם כמובן מוזמנים לדבר איתי. שיהיה בהצלחה.